ככה סתם באמצע היום. אדם רוצה לנמנם בצהרי היום. דרש הטרקטור הורס את שלוות היום. והענפות מתקפצות להנות מארוחת היום. ולהקת ענפות מתעופפות להם ממקום למקום. וואלה, נוחתות בשלווה ורוגע כחום היום. אם הן יורדות מהעץ, צריך שיהיה פה משהו מעניין. והנה הרועה, אבל איפה הבקר? אהה, עכשיו אני יודע למה קוראים להם ענפות בקר. וואי, איזה שלווה באמצע היום. חם, אז מסתופפים מתחת לצלונית. עץ הזית. הכל נראה טוב עד שהפרות מתחילות לנשנש מהעץ. וזה אינו מוצא חן בעיני הרועה. הפרות המגורשות פונות למקום אחר. וגם כאן הצלונית את זית אחר. ואחרי המראה השלב, זמן נהדר לנמנם. והנה, איזה רעש! אוי, איך אפשר לישון עם מפעל מצרצר? שקט! צריכים לעשות סדר? סוף כל סוף, שקט ושלווה. אפרת, מה שלומך? עבריין נלכד ונשלח לשנת לילה. ככה סתם באמצע היום אפשר גם לישון. תודה על הצפייה, להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלב התחתית ונתראה בסרטון הבא.